אני נועה גור גולן. שמי מתן אלמן. אני עטליה בן אבא. אני עדה סטל. שמי אופירה ורבוך. ב-12 לשביעי אני הולכת לסרב להתגייס מטעמי מצפון. אני הולכת לסרב מטעמי מצפון. אני עומד לסרב גיוס מטעמי מוסר. אני מסרבת להתגייס לצבא הישראלי. מטעמי מצפון אני בחרתי לסרב לשרת. אנחנו מסתכלים על השנים האחרונות, אנחנו רואים מגמה של ירידה במוטיבציה לשירות קרבי. בהתחלה אני הייתי דווקא מאוד להוט על השירות הצבאי, ודווקא כיוונתי למה שנקרא שירות משמעותי. רציתי בעיקרון לסיירת מטכ"ל. רציתי להיות אחת מהנשים הטייסות בצה"ל. וככל שהתבגרתי הבנתי שהדרך שאני מאמינה בה, הדרך הצבאית היא לא זו שתוביל אותנו לחיים בטוחים יותר כאן. זה מאבק ארוך וזה מאבק חשוב, זה מאבק שהגיע תורי להיות חלק ממנו. בעצם על ידי סירוב אני רוצה להפעיל לחץ פוליטי על הממשלה כדי לקדם שינוי של המצב הזה וסיום הכיבוש וסיום המדיניות הצבאית האלימה בשטחים. אני מאמינה שאנחנו באמת מסוגלות להפוך את הצבא, הוא יהיה צבא עדיין, כן? אבל למקום שהוא גם יותר בטוח עבור נשים וגם אולי לשנות את האופי שלו בהמון צורות. אם אנחנו כנשים מסוגלות להיאבק ולהביע עוצמה, לא בכוח פיזי מיליטנטי, אז זה הסוג המאבק שאנחנו צריכות לעשות. תעיף את השלט הזה מהפנים שלי. לשרוף אותך לאט, עכשיו מצליחה. Thank you.